את אותו הקיץ לא אשכח לעולם. זה הסיפור שלי, יוסלה, וזה הסיפור על להקת השפסלח. רבה, כמה הוא עולה לי? כמה הוא עולה לי? עוד בגולה הייתה זו מודה, גוי של שבת להזמין לדודה. לא משנה אם הוא אוקראיני, ישמעאלי או מסתנן סודני. הוא לא משתמש בתפילין, הוא מגיע בזמן קודש בשבת או בראש חודש. כשיש 3 כוכבים קוראים לבוריס או לאיברהים, והוא מדליק לי את הדוד, בלעדיו אני אבוד. יש לי טריק קבוע לי לקראת הסוף שבוע, יש לי שבס גוי. אין קפוטה ואין לו שטריימל, אך הוא עוזר לי להוריד הזבל. הוא לא מתלווה למקווה ולא שומר על גלת כושר, בעוני ובאושר. אז בוא ניסע פה תפילה לאמן שהטוב הזה עם העולם. והוא ישן עם הכבשים וממלא לי הכבשים. ולא תהיה עולם הבא, כי לנו קרים אין נשמה. יש לי טריק קבוע לקראת הסוף שבוע, יש לי שבס גוי. שבס גוי. Sehr schön. Es freut mir zu sagen, dass in Rosh Chodesh Sivan wird sein ein Konzert von der Schepselach בבני עיש. יש לכם הופעה בראש חודש סיוון בבני עיש. שפסלח! יש לך! חורפז, מה זה השפגת הזה? אתה בנידה? ויוסלה, דע את מקומך. אל תשכח מהסולן של הלהקה הזאת, אה? יוסלה, קיבלת סולו סולם יעקב. המלחן הספרי. זה לא יכול להיות, זה הסולו של בניה. אני חוזר אלייך, ממזי. very funny. יש פה טעות תימני. שום טעות! הרבי החליט שיוסלה יהיה זמיר החדש. Nu freu sich schon, du kannst schon tanzen. Die schwarze Chaie hat dir schon gesagt, als der Direktorion החליט שאתה זוימר. Du wirst sein bei den Premieres, Televisie, Internet, Twitter. Als Star bekommt man doch Matoines. תרינו, שופר חדש.
בגולה ובקניון ארנה, רפורמים סודנים וגויים בלי היגיינה, הגיעה שנת שמיטה וחיים כולם בצנע, או שיינה, אזוי! Was willst du? אתה נתת לו את האושיינה? אני חשבתי שזה הריקוד שלי. Menkel, helfen? זה כלום, זה לכלוך. Geh schlafen mit der Schellach. אל תכעס, אבל נראה לי שאני אוותר. פסיה? ערב טוב, מאמה. ערב טוב, פונצ'י קטן. בטני מקרקרת. אל דאגה, הכינותי תבשיל נסורת. רוצים שיהיה הסולן החדש של השפסלח. באמת? אני ידעתי שיום זה יגיע, אני ידעתי. אוצר שלי מלאה. אבל מאמה, איני יודע אם אני אוכל לעשות זאת. אל תדבר שטויות. בוודאי שאתה מסוגל. אם אקח את תפקיד הסולן, ילד בלהקה ייפגע. נו, אף אחד לא סולן לנצח. ואתה חייב לנו, למשפחה. אחרי מה שקרה בחנות הסדקית. חדי דחתי את כפתורי הזכוכית מבושם. יוסלה, אתה מחזיק, כן? כן, אבא. כן, כן. אוי, הגבעון! אוי ויי, מה עוללתי? אני גמור. יוסלה, שמור על המשפחה. ומצא שידך לאחיותיך. טאטה! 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 אני זוכר את היום ההוא. לא הקפדתי על כיבודה וקיבלתי עונש גדול. וגם פחד גבהים. מה קשור פחד גבהים ללהקת שפסלח? יוסלה, זכור. יש לך הזדמנות להעניק למשפחתך חיים נורמליים. וגם לחתן את אחיותיך בעזרת השם. יוצלה, איפה השידור שהבטחת לנו, יא שקרן, יא מניאק אחד. נאכל אותו. אכלת מסורת בחמאה, את חלבית. מה חלבית? מה זה חלבית? שקט, הוא הגיע. נבל בן נבל. אלו סביבונים נעים? היי בלם, שמשון הגיבו אתה. פסק הלכה. השפסלח מחויבים להפריש מעשר מדמי כיסם לטובת הסולן החדש. כל העובר על פסק זה צפוי למחלות נוראיות, צדפת, צרה, צרנכת. מה זה, מי תולה את הפשקוויל? הוא שואל מי תלה. על ראש הגנב בוער השטריימל. אין לי שטריימל. זה לא נכון. זה זיוף, אתה תלית הזאת. באמת?
חורפז, מה כתוב פה? כתוב יוסלה. אתה רואה? חשבתיך לחבר. אך קינתך עזה כקינת אחי יוסף וקודשון את הפסים. אתה לא חבר. אתה סתם יתום ודלפון ובושה לשפסל. ואתה תהיה בן 12.5 בטבת. יש לך חתימת שפם, מקומך בבית זקנים. תיגר! סליחה! קראתיך לתיגר, המפסיד עוזב את הלהקה. Josele, wo siehst du's Wein? Dir bus schicker? Ich will dir bestroffen. תימוני די, אז לא ממני הכוחות להמשיך. אבל יש עוד בקבוקים למלא. אני חוששני שהלילה לעזוב הלהקה בבושת פנים ולצאת לבני המבוקשות. יוסלה, שמענו. כשאתה מסתכל עליי, אתה בטח חושב, יא ווילי, איך הוא מנגן יפה על הפח, איך הוא מתגלגל מהר בכיסא, איך הוא לועס חוגות בחופזה, הכל בא לו בקלות. אבל מעטים יודעים שהיו לי אהבה גדולה. אהבה לשם? לא, אהבה לאישה. אשת חי. אבל בקהילה התנגדו לקשר שלנו, היות והייתה מבוגרת ממני ב30 שנה ונשואה עם 5 ילדים. אבל בעיקר בגלל שאני תימוני והיא מבוסטון. כולם אמרו שאני לא מספיק טוב בשבילה. אז ויתרתי. לקחתי תפוח אדמה, קשרתי אותו לרגליי כדי שישאו את הסידן, ואז שברתי אותו עם הכביף. מאז אני בכיסא גלגלים. ואתה מספר לי זאת כדי שאלמד מטעותך? לא! אני ממתיק עמך סודי מתחושת שותפות גורל. החיים קשים וצריך לדעת לוותר. תצטרף אליי, יוסלה. החיים קלים בכיסא הגלגלים. אינני רוצה לנקב רגלי בטפודים. אנוכי ילד קט, אבל מאמין שאור גדול לפניי. אתגבר על פחדיי. אני לדרך יוצא. الله وفرح. אולי הוא צודק. אולי לא הייתי צריך לוותר. עוד לא מאוחר. סרביללה! אהובתי! אני בא! תני לי 2 דקות. הופה. תראו מי החליט להגיע. המפסיד עוזב את הלהקה? זוגו פרד, נחש, נא! אם ניחשת הוא מצא האגוזים שלך! הטוב מ3? לקח לי דבר מראש? יסלה, ילד טוב, יסלה, ילד טוב. ממזי. מה קרה את רוב קטן שלי? יוסלה ניצח אותי באגוזים, ואחרי זה כולם הריעו לו והרימו אותו כפיים. אין דבר מתוק קטן. לך למטבח, העוזרת הכינה קיגל. זה יעשה לך מצב רוח טוב. סרבילה, זה כמו גפילטע פיש רק בלי הגזר. מה? אמא! לא, זה לא מה שאתה חושב. למה זה כן מה שאתה חושב?
תימוני. אני חולה. אורלות בזה חופש, אורלות בזול, אורלות בזול, זה טעים לאכול, אורלות בפוקוס, אורלות בשוקולד. והנה אנחנו פה, שנאמר, אנחנו על המפה. ותודה אחרונה לאליהו תחכמוני, המשגיח כשרות שלנו, שעשה ימים כלילות ותרם את כולו למען הצלחת הערב המיוחד הזה. תודה גם למאבטחים שלנו, לאיתמר, הרצל, נחי ונצח. Scheipsalach. Ein Tag ist gekommen. Hakal wart. Chorpaz, Bilam, Shalva. Ihr kommt von den Studim und steht inmitten. Yosele Solan, auf der Leiter, wo musst du singen. Wo ist Hotter, Yosele? Wo ist Tate? רבי, זה קרה לו גם בממדיון. ועכשיו, אני נרגש, איך אומרים, הולכת להיות לכם הפתעה גדולה מאוד. Yosele, komm! Du wirst werden verbrennt in der Eich. Die Scheipsalach nommen ist unbedingt in dir. כאן מאחורי הפרגוד הזה, להקת השפסלח. Was war dazu? Naja. הנה מי? כמו שאמרתי, להקת השפסלח. Du wirst es, Ola. להצלוח. מצטער, רבי. אבל יוסלה הוא הסולן. יוסלה, אתה הוא ראי ולימדתני לקח חשוב מפאזל ואהבת לרעך כמוך. אני מוכן לשיר את המזמור, אבל רק איתך יחד. הוא למד מוסר השכל. מי ששוכח את הערכים, מוצא את אמא שלו עם תמנים נכים. שאלוקים ברא את החושך, הוא ברא לנו מזבח, שדרכו נחפר על עוונות. סביב המזבח שם קרניים, שמגיעות עד השמיים, נקריב עזים, כבשים וכל מיני חיות. היוונים הרומאים את המקדש ניפצו לרסיסים, אבל האור של התורה יזרח לנצח. אוקיי, שפסלח, אתם מוכנים? כן! 1, 2, ועוד יקום המזבח. עוד יקום המזבח. הגויים יפלו חלל, כי אדוני שמשקיף מעל, והאור של התורה יזרח לנצח. כשאלוקים ברא את החושך, הוא ברא לנו מזבח, בו שירתו כהנים צדיקים. בגדולתו אדון שמיים, ברא בעלי כנפיים, שכיף לסובב מעל הראש. שמאלנים לא נמלים, את הארץ מטמאים, ונגדם נעלה עולה לנצח. עוד יקום המזבח.
טובה בתחרות המחוזית. אבל כולם יודעים, מה שיקבע את גורל האנושות זה בתחרות הארצית. פרחי חמש, להתכונן! בוטנים! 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 שייפסלח! יישר כוח! שלום עליכם עם ישראל, לכבוד ט"ו באב ולקידום ביאת המשיח השפסלח מוציא מארז חגיגי עם כל העיתים שכולם אוהבים. בעל הישיבה ופרנק מש"ס. באותן מסוסלות בצבע דבש. בעל הישיבה פרנק מש"ס. מהרגע הזה כבוד הרב חשש. בעל הישיבה פרנק מש"ס. זמיר כמו ריטה הוא גם מפרש. בעל הישיבה פרנק מש"ס. אמנון יצחק. היא אוהבת רק אמנון יצחק אוהבת. אמנון יצחק אוהבת שמחזק. היא אוהבת רק אמנון יצחק אוהבת. אמנון יצחק. רומנטיקה. זה הכל בשבילי. אהבתי את החלות. חקרי את שבעת התינוקות. הגפילטע פיש מוכן? שירים ליהודים ולגויים יימח שמם. נס גדול היה שם, it was written in the light. איזה בלגן היה, פה אצלי בברית מילה. רצו יותר מדי אורלה, עכשיו אני ילדה קטנה. הזמינו עכשיו וקבלו את המארז ספיישל המיוחד, הכולל כדלהלן: שופר, רוגלי פרווה, סידור חתום על ידי חברי הלהקה, וכמובן 2 דיסקים נוצצים וקסטה לאוטו של טאטה.